אנחנו יודעים שישראל במלחמה, אבל אחד מהמלחמות הכי גדולות שכרגע אנחנו נמצאים בה, שאף אחד לא מדבר עליה, היא המלחמה בחזית הסייבר. בשבועות האחרונים יצא לי להיות באופן אישי מותקף על ידי אלפי, אם לא עשרות אלפי, אינדונזים, לרמה שהם חסמו לי את הוואטסאפ, הדליפו את הכתובת שלי, יאימו עליי שהם ירצחו אותי, ועוד המון דברים אחרים. בסרטון הזה אני בעצם הולך לדבר איתכם על מה עשיתי, ומה עושים במצב כזה. איך אפשר למנוע אירוע של דוקסינג, או לפחות לצמצם נזקים, ומה לעשות כשהדבר הזה יקרה לכם. שנייה לפני שאני מסביר לכם הכל, סרטונים מהסוג הזה עולים בדרך כלל לערוץ טכנולוגיה שלי, אבל בגלל שהתופעה הזאת היא כל כך נפוצה בארץ, הרגשתי שאני חייב להעלות את הסרטון הזה בערוץ הראשי, כדי שיהיה לו כמה שיותר חשיפה, ותשתפו אותו כמה שיותר. כי יש המון יוצרי תוכן שסובלים מהבעיה הזאת, ואני רוצה להסביר לכם על הפתרון. אז רק שתדעו, בדרך כלל, דברים כאלה עולים בערוץ טכנולוגיה, מוזמנים ללכת אליו ולעשות סאב. עכשיו בואו נחזור לסרטון. הסיפור הזה ארוך ויש בו הרבה מאוד מידע אישי, אז אני אצטרך לעבור לפה בשביל שתבינו הכל. בואו נתחיל ממקום שתמיד כיף להתחיל איתו, בואו נתחיל מההתחלה. יום אחד, אני מתעורר בבוקר, וככה נראה הוואטסאפ שלי. מאות אנשים מצלצלים אליי ממספרים מאינדונזיה, תמונות של היטלר, הודעות שאנחנו רוצים לרצוח אותך. ויודעים מה, אם אני אכנס כרגע לוואטסאפ שלי, זה הוואטסאפ וויב שלי, עוד איזה אינדונזי מוזר, אם אני אלך לפה, blocked contacts, 1073 אנשים. אין דרך לעשות את זה באופן אוטומטי, הייתי צריך לעשות את זה באופן ידני. כמו שאתם רואים, מה שקרה, זה די פשוט. אני עושה הרבה מאוד תוכן של הסברה בעד ישראל, ומישהו הדליף את המספר שלי עם פרטים שלי, לחבורה של טרוריסטים ברשת שרוצה לבוא ולגרום לי לרע. מדובר באמת באירוע מתגלגל, שלאחר כמה שעות, הדבר הזה קופץ לוואטסאפ שלי. דיווחו לי על הוואטסאפ כל כך הרבה אינדונזים, שעזבו את זה שהם שלחו לי הודעה ראשונה, הם כתבו שעשיתי להם ספאם, וככה נחסם לי החשבון של הוואטסאפ. אז מה השלבים? מה עושים בדבר כזה? זאת השאלה הכי טובה והכי הגיונית למה אפשר לעשות פה. אז דבר ראשון, לא כל כך קל לבוא ולהבין מאיפה דבר כזה קורה. ולכן, התשובה הראשונה שלי הייתה לקחת את כל ההייט הזה ולהעלות פוסט אחד שאני פשוט צוחק עליהם, שזה היה הפוסט הזה. שזה פוסט שאני מסביר על זה שאפשר לבוא ולשים את הוואטסאפ בצורה שלא יוכלו לצלצל אליכם. סתם רציתי להבין מאיפה הכיוון, והאם באמת יש כל כך הרבה אנשים שכרגע מסתכלים עליי ומסתכלים על האינסטגרם שלי ומנסים לבוא ולדווח עליי. והתשובה היא כן, 4,000 תגובות על הסרטון הזה. ואז עשיתי סרטון אחר, שבאמת עם דגל ישראל, ובא לנסות לזמן את הדבר הזה. מפה הגעתי באמת לאנשים עצמם שהתחילו להתקוף. ואחרי שעקבתי אחרי יוזרים, מה הם עושים להם לייקים, וניסיתי לבוא ולחבר בין יוזרים, מצאתי את הדבר הבא. שמה שמצאתי זה סרטון פה. שמה שאתם רואים זה סרטון. יש פה קצת מידע. אבל, שמה שאתם רואים זה סרטון. עם 105,000 לייקים, פורסם ב-9 בדצמבר, ופה מה שמצונזר, וגם שמה, זה הפרטים שלי. מספר טלפון, תעודת זהות, שם ואימייל. כלומר, הבחור הזה עושה לי משהו שקוראים לו דוקסינג. עכשיו, בסופו של דבר, עדיין אני לא מטפל בבחור הזה, כי הרשימה הזאת הגיעה מאיפשהו. הדבר השחור הזה. אז הייתי צריך בשביל למצוא את המקור, שזה אחד מהמקורות הגדולים, 105,000 לייקים, זה מקום עצום. אני צריך להבין מאיפה הרשימה הזאת מגיעה. אני נזכר שלפני כמה שנים, אני מצאתי את הדבר הזה עליי. כמו שאתם רואים, מישהו עשה לי משהו שקוראים לו דוקסינג באינטרנט. מה זה דוקסינג? דוקסינג זה לבוא ולחשוף מידע של מישהו מפורסם. למה עושים את זה? כי הם בני זאת. אין, באמת, סורי. אין לי שום דבר כאילו אחר להגיד. זה לא מידע שקשה להשיג. כמו שאתם רואים, יש פה מידע, השם שלי, מספר טלפון, איפה אני גר, איפה למדתי, תמונות, דברים כאלה. אוקיי? עליי, על אבא שלי, על אמא שלי, סבא שלי, סבתא שלי, דברים כאלה. מאיפה מגיע המידע הזה? שוב פעם, אנחנו מנסים לבוא ולהבין את הדלף של המידע ומה הולך פה. מאיפה הוא מגיע? זאת שאלה מצוינת בדרך כלל. אני יכול להגיד לכם כמעט בוודאות שהמידע הזה מגיע מפריצה בלתי חוקית, ישראלית. הבחור ההוא שהדליף את זה הוא ישראלי, הדליף את זה ב-2021, על ידי מערכת בשם אגרון. אגרון זאת מערכת שבעצם מישהו ב-2006 פרץ למאגר של למרשם האוכלוסין הישראלי, ופשוט הדליף את כל המידע של כולם. איך אפשר לדעת אם המידע מאגרון? תבדקו האם יש שם מידע שהוא לא רלוונטי כרגע, אבל הוא כנראה היה רלוונטי ב-2006. אני אישית מצאתי שם פיסת מידע, לא הולך לחלוק איזה, אבל שהייתה רלוונטית ב-2006, היום היא לא רלוונטית, ועובדתית אף אחד לא עדכן אותה. אחרי שאתם משיגים את השמות של כולם, די קל לעשות אוסינט, שאתם פשוט הולכים לפייסבוק נגיד, מחפשים את השמות, ואז משם אפשר למצוא דברים. יש לנו את המקור, עכשיו צריך לבוא ולהתחיל לעשות פעולות. אז דבר ראשון שעשיתי, מן הסתם, זה לפנות לגורם רשמי במדינת ישראל, בנוגע לסייבר. ואמרתי את כל הפרטים, יש לי שיחות וואטסאפ, חסמו לי את המספר טלפון, ויש דלף פרטים, שהדלף פרטים הוא ממקור ישראלי.
הוא נמצא באתר שהאתר הזה הוא נמצא על הדארק וב, ואני יודע את זה, הוא נמצא על הדארק וב, אבל עדיין, לפי דעתי, צריך לבוא ולעשות משהו. פניתי עם המידע הזה לרשות ישראלית שאחראית על העניין, אני לא הולך לחשוף את הרשות, כי וואלה, לא יודע אם זה באמת תחת האחריות שלהם, אין סיבה שאני אבוא ואחשוף משהו, אבל באו ואמרו לי, לצערנו מדובר ברשת הסחורה, אין לנו דרך לבוא ולעזור לך להסיר את התוכן. והפנו אותי לרשות אחרת, שהדברים האלה פשוט לא יגרמו. אמרתי, סבבה, אוקיי, תשובה, בסדר. קודם כל, אני תמיד בעד לבוא ולפנות למדינה, אבל אני לא הייתי מרוצה מהתשובה הזאת בכלל. אז דבר ראשון, מה שעשיתי זה הלכתי פה, והסתכלתי רגע. יש פה בעצם תמונות, שהתמונות האלה זה תמונות של הבית שלי, זה תמונות שלי, תמונות של המשפחה שלי, תמונות של סבא וסבתא שלי. דבר ראשון, אני לא רוצה שהתמונות האלה יהיו מופצות תחת הקובץ הזה. יש הרבה מאוד אינדונזים שיבואו ויכולים לעשות בעיות, התחילו לצלצל לאבא שלי, לשלוח לו תמונות של עצמו, לא נעים. עכשיו, אם תנסו כרגע למצוא את התמונות, אתם תגיעו לזה, אתם תגיעו ל-404. הסיבה היא שהלכתי לאתר שמאחסן את התמונות, עם גור, שלחתי להם בקשה רשמית, אמרתי להם, שמעו, התמונות האלה הן תמונות שלי, זה משמש לתור דוקסינג באתר שלכם, שזה משהו שמאוד חמור, אנשים ברשת מאוד מאוד מפחדים מדוקסינג, כי אחר כך אפשר לבוא ולטבוע אותם, בגלל שהם מחזיקים את המידע הזה. משמש למטרת דוקסינג, אני מאוד מבקש שתורידו את זה. עם גור, רידו את התמונות תוך יומיים, שזה כבר הצלחה ראשונה, אין תמונות, סוג של הצלחה, יכול להיות שמישהו שמר אותם, אבל עדיין יש פה איזה סוג של דריכת רגל ראשונה. הבעיה שלנו זה שעדיין הקובץ הזה נמצא בחוץ. ואם אנחנו נוריד את הסרטון שיש כרגע ברשת, וננסה לבוא ולגרום לזה שהמידע לא יהיה שם, עדיין אנשים יכולים לבוא ולהיכנס לפה. הם יכתבו את השם שלי בגוגל, כתוב שם שי בן בסט. ואפשר למצוא את הקובץ, נכון? אז זהו, שזה בדיוק מה שניסיתי לבוא ולראות מה עושים, כי אנחנו לא יכולים להוריד את זה מאתר, אמרנו כבר, זה בדארק וב. מה אפשר לעשות? מסתבר שלגוגל יש בעצם מערכת פניות שנותנת לכם לבוא ולפנות למנוע חיפוש, כי מה זה גוגל? גוגל זה מנוע חיפוש, זה אינדקס, הוא מפנה למקומות. אמנם אני לא יכול למחוק את היעד, בגלל שהוא בדארק וב, אין לי דרך להגיע אליו, אבל אני כן יכול למחוק את השלטים בדרך אליו. אני לא יכול למחוק את פתח תקווה, אבל אני יכול למחוק את היציאה לפתח תקווה על כביש 4. וזה בדיוק מה שאני עושה. פניתי לגוגל וביקשתי מהם, שמעו, האתר הזה עושה לי דוקסינג בנתיב הזה והזה, תורידו את ההפניה. ההפניה לא צריכה להיות שמה, זה לא חוקי, תורידו בבקשה. אחרי 10 ימים בערך, 9 ימים, חזרו אליי מגוגל ואמרו, חבריקו, הורדנו את הדבר הזה מגוגל, לא משנה מי ינסה לחפש את צמד המילים או צמד מילים כלשהו שיוביל לדף הזה, לא ניתן להוסיף את הדף הזה, תודה רבה, זה נגד הפוליסה של הדוקסינג שלנו, זה באמת לא חוקי. בשלב הזה גם פניתי לוואטסאפ לתמיכה שלהם, והסברתי להם עם כל התמונות מסך, שהיו לי הרבה מאוד הוכחות והרבה מאוד תמונות מסך. חבר'ה, מן הסתם, אני לא עושה פה את הבעיות, בואו תחזירו את החשבון שלי. והחזירו את החשבון שלי של וואטסאפ. אז אנחנו במקום שהדף כבר לא נמצא בגוגל, החשבון של הוואטסאפ שלי תקין, התמונות של המשפחה שלי לא נמצאות באימגור, אבל עדיין יש לנו את הבן המלאק הזה, אייסה, חרטבונה הזה, שהוא בא ועושה לי דוקסינג מול כל העולם. אז מה שעשיתי זה הלכתי למערכת התמיכה של אינסטגרם, ואמרתי, חבר'ה, וואלה, דוקסינג. כל המודעות האלה על דוקסינג עבדו לי כל כך טוב. אנשים מפחדים מזה, כי אני יכול לטבוע אותם אם הם לא עשו משהו בנושא הזה. אז אולי אני אנסה לבוא ולהגיד לאינסטגרם, חבר'ה, הם עושים לי בולינג, הם עושים לי הרסמנט, הם עושים לי דוקסינג, בואו נוריד את זה. וככה אתם לא תהיו לייבל בתביעה. זה הכי טוב. אז פניתי אליהם בבקשה הכי מגוחכת שראיתי באמת, זה פשוט היה די הזוי. ואמרתי להם, חבר'ה, הנה הלינק לסרטון. הסרטון הזה עושה לי דוקסינג, כמו שאתם רואים. יש את האימייל שלי, יש את השם שלי, יש את המספר טלפון שלי. יש שם את כל הפרטים שלי, הוא מנסה לעשות את זה מבחינת הרסמנט. בואו תורידו את זה. ואינסטגרם ענו לי באמת בצורה פשוט ביזיונית. שאמרו לי שהם לא יכולים לעזור לי, בגלל שהתמונה שלי לא מופיעה בסרטון. אבל הפרטים שלי שם, גבר. אז פניתי להם עוד הפעם, והם אמרו לי, סורי, אין לנו דרך לעזור לך, לך תמות. שזה בסדר, סבבה, אוקיי. אז אני לא יכול לבוא. כמו שאתם רואים, הנה כתבתי, איך זה, שאלתי אותם ככה, תגידו איך זה עובד, זה דוקסינג לאינפורמציה, זה עובר על הדוקסינג פוליסי שלכם, עברתי על זה, כמו שזה עובר של גוגל, זה עובר גם על שלכם. אין מה לעשות, אי אפשר, דבר עם קיר. אבל בחברות כאלה, בשנייה שזה פוגע בהם, אתה צריך לפגוע בארנק בשביל שהם יתחילו לדבר. ולכן אמרתי, אוקיי, אם אני לא יכול לבוא ולהוריד את זה בגלל הדוקסינג פוליסי, יכול להיות שלאינסטגרם לא כזה אכפת, לא אכפת להם שאנשים בריונים ברשת, אין מה לעשות, זה יקרה. אבל מה כן יכול להיות אכפת להם? קופירייט. אחד מהדברים שהבן בליעל הזה עשה, זה כשהוא העלה את הסרטון שהראיתי לכם, הסיבה שהוא קיבל כל כך הרבה צפיות זה בגלל שאני טוב בקופי. כי מן הסתם, אם הוא היה שם את הפרטים האישיים שלי, לאף אחד לא אכפת. כי זה לא היה הופך להיות סרטון ויראלי. ושוב, אני אומר לכם, 105,000 צפיות, כנראה היה משהו טוב בסרטון הזה.
אז תנו לי לגלות לכם משהו. כמו שאתם רואים, יש פה לינק לאינסטגרם ריל. הלינק לאינסטגרם ריל הזה, זה לינק לריל שלי. זה לינק לדבר הזה. כמו שאתם זוכרים, לפני איזה 8 שבועות, הייתי בלונדון, היה מדבקה של בויקוט ישראל אפרטייד, שאמרו שאנחנו עושים על זה אפרטייד, עם דגל פלסטין, הורדתי אותה, דרכתי עליה. הבחור אמר, וואלה, ככה אני אגרום לכולם להתקיף אותו. אני אשים את הסרטון הזה, ואז אני אשים את הפרטים שלו, וככה אנשים יתקיפו אותו. דרך אגב, פה, בואו. עם כל החיזבאללה. אז קיצר, קודם כל, עבודת פאר הסרטון הזה. בויקוט ישראלי אפרטייד, איזה אפרטייד, חבורה של מטומטמים. קיצר, הוא השתמש בסרטון הזה, ואז שם את הכתובת שלי. אז מה עושים במקרה כזה? הגשתי עליו בקשה אחרת. אמרתי, רגע, אם אתם לא טענו לבקשה של אנטי דוקסינג, אולי אתם טענו למשהו אחר. הסרטון שהוא שם, הסרטון שלו מכיל תוכן גנוב מן הסרטון שלי. כלומר, יש לי קופירייט ובעלות על הסרטון שלו, עם 3.5 מיליון צפיות ו-100 אלף לייקים. ולכן אני הגשתי בקשה של קניין רוחני, וקיבלתי את התשובה הזאת, כי מן הסתם, אם הקופירייט הוא שלי, ואינסטגרם לא מגיבים, אני יכול לתבוע את אינסטגרם. ולכן הם מגיבים על זה מאוד מאוד מהר, ובנחרצות. We remove the content you reported for going against Instagram terms of use. We understand this action resolved to your intellectual property report. כי אמנם אינסטגרם לא מבינים דוקסינג, אבל הם כן מבינים כסף, ובשנייה שזה פוגע לי בקופירייט, הם חשופים לתביעה בכסף. הגענו למקום שממקום שיש לי 300 שיחות ביום, עדיין יש לי שתי שיחות, שלוש שיחות. אחד מהמוצרי סקל שאני באמת רוצה שתיקחו, בשנייה שמשהו באינטרנט, לא יהיה אפשר להוריד אותו. בסרטון הזה לא לימדתי איך להוריד דברים מהאינטרנט. לימדתי איך למזער סיכונים. השלב הראשון היה באמת למצוא את המקורות, למצוא את המקור של הזליגה, לבוא ולטפל בצידורות הנכונים. שלחנו לוואטסאפ את ההודעות עם כל ההוכחות שיש לנו. פנינו לוואטסאפ, גם אמרנו להם, שמעו, החבר'ה דיווחו עליי שאני עושה ספאם למרות שאפילו לא דיברתי איתם, והבינו אותי. כל מצוין. שלב שני היה בעצם לפנות לרשויות. אם הרשויות היו תופסות את זה, הייתי מסודר, לא הייתי צריך לעשות שום דבר. נפל בין הכיסאות. יש לי את המקור, צריך למצוא את השיטה היצירתית לבוא ולפתור את הבעיה. לכן אני תמיד אומר על זה. כל בעיה שאתם לוקחים, גם אם בעיה שהיא נראית אסטרונומית, אינדונזים מצלצלים אליי מהצד השני של העולם ושולחים איומי מוות לאבא שלי. זאת הבעיה. מחלקים אותה לגורמים. מאיפה הם מגיעים? מהסרטונים? אוקיי, ומאיפה המידע מגיע? הדלפת מידע של 2006 של רשות האוכלוסין? ואת זה אפשר לבוא ולחבר לדלף מידע של פייסבוק ב-2018 ולהוציא את המספרי טלפון נגיד. סבבה. אוסינט מאוד מאוד בסיסי. משם זה נשלח לאתר שנמצא על הדארק ווב. שוב פעם, בעיה עצומה. איך אני מוריד את זה מהדארק ווב? פתרון, בוא נסתכל על זה בזווית אחרת. האם אני צריך להוריד את זה משם? לא. אני צריך להוריד את זה מהאינדקס שמצביע לשם. ומפה באמת נכנסים לשלב ושלב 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 ושלב, עד שהגענו למקום שלפי דעתי בשבוע האחרון צלצלו אליי 5 אינדונזים. כי שוב, לא ירד המידע. המידע תמיד יהיה שם, ומי שרוצה להשיג מידע, יכול להשיג מידע. המוסר הסקל פה הוא באמת, תיקחו את הבעיות, תנסו לפתור אותם, ואם למישהו יש את הבעיה הדומה הזאת, שאני יודע שמלא מלא מלא מפורסמים עכשיו סובלים מזה, ככה אני טיפלתי בשלי. קופירייט סטרייק, דוקסינג פוליסי וזיהוי מקור, דברים שאתם חייבים לדעת. ואני מאוד מקווה שלפחות למדתם קצת. שוב, מי שלמד קצת ומי שרוצה להעביר את הסרטון הזה לחברים שלו, לפי דעתי סרטון מאוד חשוב, אני אשמח. כמו תמיד חבר'ה, אני הייתי מרשיבולת, אתם הייתם אתם. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם הוא מותג ואני פה יושב מאושר עד הקק. בום, נסקתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב, כי זה המצב. פתחתם תיבה והלוד פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.